יכול להיות שזה תהיה תקופה ארוכה. יכול להיות שתחזיקו מעמד. יכול להיות שהממשלה הזאת תאריך ימים, חס ושלום. אבל השאלה, כן, אני יכולתי להשפיע, אביר, אתה צודק. אתה צודק, אני יכולתי להשפיע. הציעו לי, צ'ק פתוח. צ'ק פתוח, הציעו לי. צ'ק פתוח, בוא תהיה שר. בוא תהיה שר, הציעו לי, אתה צודק. אתה צודק, לא, אביר, לא סגן שר. הציעו לי להיות שר. רק תסכים למנסור עבאס בממשלה, תהיה שר. אבל אתה יודע, אביר. אתה יודע, אביר יקירי. אתה יודע. מרצ בחרו את מנכ"ל מועצת יש"ע לראשות הממשלה אחרי 4 מערכות בחירות. בטח שיבחרו, הוא מוכר להם את המדינה. בוודאי שיבחרו, הוא מוכר להם את המדינה. אביר, אדוני היושב-ראש, אני זקוק לסיוע כאן, כי אני רוצה להשלים את המילים. אני אין לי מה לדבר איתך בחוץ, אבל אני כן אשלים את המילים שלי. ואני כן אגיד לך בצורה הכי פשוטה, אביר, את הדברים הבאים. אתה צודק. אתם משפיעים. אתם חשובים. אתם בעלי תפקידים. אבל אני שואל אותך, ומסתכל לך בעיניים, ומסתכל לעידית שלידך בעיניים, אתם תוכלו להסתכל להיסטוריה בעוד כמה שנים? אתם תוכלו להסתכל בפנים של הילדים המתוקים שלכם? הילדים המתוקים שלכם, שאתה יודע שאני, לדוגמה, כשרצו להפגין מול הבית שלך, אני אמרתי לא. לא. כי אני לא רוצה שהילד שלך יראה את הדבר הזה, גם אם הוא קטן מאוד. אבל אני שואל אותך, אביר, אני שואל אותך שאלה. האם אתה תוכל להסתכל בעיניים של הילד שלך בעוד כמה שנים על הדבר הזה? אז נכון, יש תפקידים, ואתם משפיעים, ואתם חשובים. אבל אם במחיר הזה ממשלת ישראל מוכרת את מדינת ישראל, אם במחיר הזה אנחנו מאבדים את הדרום ומאבדים את הצפון, לך לחקלאים בצפון, לך לאנשי העסקים בצפון, שהתחילו לדרוש מהם פרוטקשן. אם במחיר הזה, אביר, אנחנו מאבדים את מדינת ישראל, אז אני מכיר אותך טוב, ואני מכיר את עידית, אני מכיר את כולכם. אני חושב שאתם, יש איזשהו רגע שאתם צריכים להגיד עד כאן. עד כאן. זה לא יהיה. זה קו אדום. מה הקווים האדומים של הממשלה הזאת? תראו את מעללי השהידים, תומכי הטרור, חוגגים. חוגגים כאן ביום, חוגגים כאן בלילה, חוגגים כאן בכל רגע. שולטים על מדינת ישראל, שולטים על ממשלת ישראל. מנהלים את מדינת ישראל. ואני שואל אותך, ושואל אתכם, עד מתי?